מפעל עמד להיסגר, לא בטוח שנקבל את המשכורת של אותו חודש שעבדנו. הרבה אנשים במפעל עובדים בו תקופה מאוד ארוכה. יש אנשים שעובדים במפעל הזה בעצם מתקופת הצבא שלהם. לאדם בן 50 או בן 60, לאן ילך? ואמרנו, הטיפול ההכרחי פה לפנות ישר לשר האוצר. קיבלנו הענות מקצועית יוצאת דופן, והבינו מיד מה המשמעות של 300 משפחות שישארו בלי פרנסה. הודיעו לנו שהכל יסתדר ואין חשש לפיתורים. ירד לנו אבן מהלב, מה שנקרא. אני אגיד אפילו, באותו רגע אנשים לקחו יותר בזריזות את לעבודה ויצאו לעבודה. מבחינתנו זה אומר הרבה, ואנחנו מלאי הערכה. גם מפנת הטיפול, גם מפנת הדחיפות, הייתה פה הענות באמת מעוררת כבוד.